שלום חברים וחברות, קוסמים ומכשפות. היום אני פה עם העוזר שלי, מידן. אמרנו שאתה עוזרת. לא, אתה עוזר. אז בשביל מה הצטרפתי? כדי להיות העוזר שלי. בכל מקרה תגיד שלום. שלום. יופי. זה העוזר שלי מידן, והיום הוא פה כדי לעזור לי להכין לא אחד, אבל שני שיקויים קיבלנו בקופסאות הקודמות של The Wizarding Drunk. אז יש לי פה את הקופסה של The Potions Masters Guidebook. אם נפתח אותה בפנים, יש לנו בפנים את המתכונים של שני השיקויים. אז אנחנו נתחיל מהראשון שאני... לא, יש פה רק אחד שני. אז יש לי פה את הקופסה של The Potion Masters Guidebook, שאם נפתח אותה, אז בפנים יש לנו את המתכונים של שני השיקויים האלה. אז אנחנו ניקח את הראשון, שהוא ה-Swelling Serum, ואיתו אנחנו נתחיל. אז זה Swelling Serum, את השני נשים בצד ואחר כך נכין אותו. אז בואו נראה מה צריך בשביל להכין את השיקוי הזה. וה-ingredients, נפתח את הקופסה, אתה תקריא לנו את ה-ingredients. יופי, משהו לעשות. עוזר שלי. Ingredients 1. Moon water, שזה מים. מי ירח. שזה מים שיש לנו פה. מהירח. לא מהירח, פשוט מים. מהירח. אוקיי, אני בינתיים מוציאה מפה את הדברים. Number 2. Liquid of pickled boom slang. שזה... pickled boom slang. לא יודעת, זה? זה העיניים. אז העיניים, אז זה, שזה... boom slang. Yes. 5 puffer fish eyes. שזה יש לנו פה בפנים, בתוך הנוזל הירוק הזה. עיניים אוקיי, של דג. אוקיי, עוזר? אתה לא עוזר כרגע. אוקיי, זה הבקבוק זכוכית שקיבלנו כדי להכין את השיקוי. מה עוד רשום שם? אוקיי. Utilities. Utilities and instructions. Metal steering rod. שזה הכפית היפה הזאת שקיבלנו. הכפית מדידה הזאת וערבוב. Glass bottle. זה הקופסה, זה הבקבוק הזה. Cork stopper for sealing the bottle. כן, כמובן. יש לנו פה. אני אוציא את כל השאר. And finally, wax of sealing the bottle. וזה השעבה הזאת שקיבלנו, שזה הנר שעבה בעצם. שלום בריזה. מסכנה. A cat for a potion. כמובן שאי אפשר להכין שיקויים בלי חתול. שיטו. אוקיי, שחרר את החתול. I'm gonna get you. אוקיי, אז זה הנר שעבה שאנחנו נדליק אותו ואז אנחנו נאטום את הבקבוק איתו. בנוסף יש לנו פה את המדבקות כדי לשים על הבקבוק עצמו. אחד הוא של ה-Pure Blood Apothecary של החברה שבעצם הכינה לנו את כל הקיט הזה, והשני זה בעצם התווית ששמים על הבקבוקון. אז אנחנו קודם כל נתחיל בלשים את התווית על הבקבוקון, כי אני מעדיפה לשים אותו לפני כדי שנוכל להשכיב את הבקבוק, ולא לעשות את זה בסוף, כדי שזה גם יצא לנו ישר. אז אנחנו ניקח את הבקבוקון. זה אמור להיות איפשהו ככה, פה. אז אנחנו בעצם נוציא את זה מפה. ובתקווה שזה יהיה ישר, אנחנו נדביק את זה. אוקיי, אז פה הדבקנו את התווית על הבקבוק, את זה סיימנו. את ה-Pure Blood Apothecary, אני מעריכה את החברה, אבל כרגע אני לא רוצה להדביק את זה. הם לא אנחנו, ואם זה לא אנחנו, הם לא הולכים על הבקבוק. סיימת? אתה לא תקבל תשלום. אתה לא עושה את העבודה שלך.
בינתיים אני רק יושב פה, אני מנסה לפלפל פה. לא ביקשתי ממך. טוב, אז עכשיו שהדבקנו את התווית על הבקבוק, אנחנו יכולים להתחיל להכין לשיקוי. אז עוזר, תתחיל להקריא לנו את ההכנות. הכנות? את ה-instructions, את ה... כן, אני יכול? את ההכנות. דבר אחד הבאת אותי לעשות זה להקריא את ההנחיות. לפחות תני לי את הרגע שלי. Go! Prepare your workplace in a well-lit and quiet area, ensuring you have all the necessary utensils and instruments at hand. זה הכרחי המשפך הזה? טוב. Number 2. Take a glass potion bottle and place it on a clean, flat surface. This will be the vessel for your swelling serum. זה חייב להיות במבטא בריטי? כן. למה? רק בריטים מכינים שיקויים? Obviously. אבל אתה יודע שהקופסה הזאת מגיעה מארצות הברית, כן? כן, הם בריטים שהפכו לאמריקאים. היסטוריה. אוקיי. Go on, please. Pour moon water into the potion bottle until almost full. אוקיי, אז אנחנו נכין את המשפך שלנו כדי שלא יישפך לנו על השולחן, ונמלא לאט לאט. זה almost full? I guess. Add liquid of pickled boom slang to the bottle. זה הנוזל הכתום. Fancy. Carefully pour 5 pufferfish eyes into the glass potion bottle. נערבב את זה כי יש לנו מלא כזה magic dust בפנים. אז נפתח את זה לזמן. העיניים צפות. העיניים צפות, כן. Using the metal steering rod, steer counterclockwise 7 stirs, then 1 stir clockwise. Repeat this step 3 times without stopping. אוקיי. זה 1, 2, 3. זה לא counterclockwise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ועד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ועד 1. After stirring your potion should take a shimmering, iridescent green quality. משהו כזה. Seal the potion bottle tightly with a cork or stopper, ensuring it's secure to preserve its potency. גם מבטא שלך מחמיר עם כל שלב. חכי לפושן השני. אוקיי, סגרנו את זה, אני מקווה שסגרתי את זה מספיק טוב. Gently swirl the bottle to ensure all ingredients are fully integrated. You should see a shimmer if the potion has brewed correctly. אתה רואה, יש פה שימרי? יש שימרי, תראי לה... שימרי. יש שימרי. כמו שרואים את זה טוב. רואים טוב. אוקיי, מעולה. Allow the potion to sit undisturbed for at least 4 days. Day 4. עברו 4 ימים. האפוקליפסה התרחשה, אבל לא נטשנו את השיקוי. עכשיו מה שנשאר לנו זה בעצם להדליק את הנר שלנו ולאטום פה. עוזר? אז אנחנו נדליק עכשיו את הנר הזה ואנחנו נטפטף את כל השערה מסביב לפקק, ככה נאטום אותו. כל הכבוד.
טוב, הוחלט להחליף לכפית לשעבר, כי זה פשוט עשה לי, רק הנר עצמו עשה לי מלא בלגן, ואני לא הרגשתי שזה באמת עושה את זה כמו שצריך. שמתי פה גם קוביית שעווה לבנה שלי, כדי שזה יהיה קצת מעורבב בצבעים. זהו, עכשיו אני מחכה שמספיק מהשעווה הזאת תימאס. אני חושבת שאולי המסתי פה מספיק שעווה. בואו ננסה לשפוך את זה על הפקק. בסדר, גם אם יישפך טיפה על כן, בסדר, גם אם יישפך טיפה על הבקבוק עצמו, זה בסדר, כי ברגע שזה מתייבש, אז אפשר בקלות להוריד את זה מהזכוכית. אז יש לנו שיקוי, שמנו את השעווה שתסגור לנו את הבקבוק. זה לא הכי אלגנטי. זה יגיד אלגנטי, לא אסתטי. לא אסתטי, תעשי שוב. זה לא הכי יפה. זה זונה. יכול להיות יותר טוב, אבל נשתפר לאט לאט אם ישלחו לנו עוד קיטים כאלה. בסופו של דבר אנחנו יכולים לערבב אותו, ועדיין רואים את הסווירלי היפה הזה, והנה 5 העיניים שלנו פה צפות למעלה. וזה בעצם השיקוי שלנו שהכנו. אז זה שיקוי אחד שיש לנו, אנחנו נשים אותו בצד, וכבר נעבור לשיקוי השני. אז חזרנו עם השיקוי השני שלנו, יש לנו פה מוכן כל הדברים שאנחנו נצטרך להשתמש בהם בשיקוי, וכמובן צריך גם המתכון. אז זה המתכון. אז השיקוי הבא שאנחנו נכין זה ה-Death Cup Drops. זה הקופסה שלו וזה המתכון שהעוזר שלי יקריא לנו. אני אוציא מפה את הדברים שיש לנו. פה יש את הבקבוק. נשים את זה בצד. כן, תתחיל להקריא מה-ingredients. Ingredients. Moon water. מה? Red Beneberry juice. זה הנוזל האדום הזה. Crystallized death cap. זה הקריסטלים האלה. Utensils and instruments. Glass portion bottle with a narrow neck. A small silver ladle. I guess, כאילו אין לי משהו אחר. Cork or stopper for sealing the bottle. Wax for sealing the bottle. קיבלנו עכשיו כזה אדום. Instructions. Prepare your workplace in a well-lit, quiet area, ensuring you have all the necessary utensils and instruments at hand. Instructions. Prepare your workplace in a well-lit, quiet area, ensuring you have the necessary utensils and instruments at hand. Take... לא, זוז, אני אין לי את המקום. אוקיי. לא, אתה לא חוזר אחריי, אתה עוזר, אתה עושה רק מה שאני אומרת לך לעשות. בסדר? לא, אתה לא עושה את זה. אנחנו נדבר על זה אחר כך. Take a glass portion bottle with narrow neck and place it on a clean, flat surface. This will be the vessel for your death-kept draught. עכשיו, לפני שנתקדם, יש לנו פה את התווית שהולכת על הבקבוק, וכמובן, כמו שעשינו מקודם, אנחנו נדביק אותה לפני שאנחנו נתחיל להכין את השיקוי, כדי שלא נצטרך לסובב אותה אחר כך. אז כמו שאתם רואים, יש לנו צ'ארם בצד הזה של הבקבוק, ופה זה איפה שאנחנו נשים את התווית עצמה. אני אשכיב את הבקבוק פה. אנחנו נפתח אותו. נפתח מפה. אוקיי. נפתח מאוד gracefully. נפתח את שניהם.
ובתקווה שזה מודבק ישר. זה לא מודבק ישר. זה לא ישר. רגע, אבל פה זה גם חסר לי. אני רואה אותך, מידן, עושה לי דברים. עושה מוקרינג. I did it! זה יותר ישר ממה שהיה מקודם, אבל לפחות אין פה בועות וקיפולים כאלה. אז זה התווית שלנו, ועכשיו אפשר להתחיל עם ה-instructions. כן. First, add moon water to the bottle, pouring it carefully to fill just below the neck of the container. Moon water should be handled with great care, for its purity is crucial to the potion's success. אני חושבת שזה מספיק, אנחנו נשים את זה בצד. Next, introduce the red banana juice into the mixture. This juice will infuse the potion with its characteristic crimson hue, signifying its potency. Slowly pour it into the bottle, allowing the liquid to blend gently with the moon water. The rest slowly. זה היה slowly enough. Now, the final and most critical step. Take a cat. Put it into the bottle. Bloop, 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 bloop. זה לא נכנס. זה לא נכנס. את שמנה מדי. Now, for the final and most critical step, add the crystallized death cap. Handle this ingredient with extreme caution as its powder is both potent and perilous. Pour the crystallized death cap into the bottle, watching it as it begins to dissolve slowly. Will it dissolve slowly? Great. Oh, okay, it's stuck. Okay, we did it. It should dissolve slowly. אני לא רואה שזה dissolved, אני רואה שזה פשוט נמצא פה למטה הכל. בואו נראה אם אנחנו נערבב את זה. Seal the bottle tightly with a cork or stopper to contain the poison within. Okay. The crystallized death cap will gradually dissolve over time, infusing the potion with its toxic qualities. It is essential to store the death cap draught in a cool, dark place, away from direct sunlight or prying eyes. אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה לעשות, בגלל שזה פשוט, יש בו סוג של קריסטלים, אבל חסר לי הסווירלינג הזה שיש בשיקויים, אז לי יש משלי אבקת כוכבים כזאת, שזה לסטר דאסט, ואני כן רוצה לשים טיפה בפנים, כדי שזה יהיה טיפה יותר שימרי. אז אנחנו נעשה 1, 2. נסגור את זה עם הפקק הרגיל ונערבב את זה. האם יש לנו יותר... לא, כי הכל יתהפך בגלל המאוורר. לא נכון. כן, זה הכל להשפיל לתוך פרצוף. למה אתה לא אומר? התחלתי לדבר ולפתוח את העיניים. Still flying into me. לא, זה פשוט מאוד all over the place. אתה רואה, זה די בפנים. זה טיפה יותר.
שימרי. Yes. אז עכשיו יש לנו את האפקט הסווירלי והשימרי שאני אוהבת בשיקויים. כן. Allow the potion to mature and gain strength as the crystallized death cap dissolves, infusing its dark magic into the brew. This process may take several days, so be patient. Once the death cap draught has reached its full potency, it is ready to be used. Handle it with great care, as its effects are both powerful and deadly. Warning! Only for use by potion masters. Death cap draught is exceptionally potent. Its effects are perilous, and death is mostly irreversible. בדרך כלל, כן. אז אנחנו סיימנו להכין את השיקוי הזה, ומה שנשאר לנו זה רק להשתמש בנר שעבה שלנו, ולשים את זה מסביב לפקק שם. אני אלך לכבות את המאוורר בשביל זה. ואנחנו נעשה קאט ונחזור לזה, כי זה פשוט תהליך מייגע. אוקיי, זה לקח קצת זמן, ועשינו פה קצת בלגן על שולחן עם השעבה, אבל יש לנו את זה, תראו איך זה יצא פה הכל מסביב, אני חושבת שזה יצא לנו טיפה יותר טוב מהשיקוי השני, אבל אני ממש אוהבת את שניהם איך הם יצאו, ועכשיו זה לגמרי הכל סגור, יש לנו את השיקוי שלנו, זה ה-Death Cap Draught בעצם, ויש לנו את השיקוי השני, את ה-Swelling Serum, זה שני השיקויים שהכנו היום. וזהו בעצם פה אין בעד מה? לא דיברתי לך. וזהו בעצם, אז זה מה שעשינו היום ביחד. אין בעד מה? אבל לא אמרתי עדיין כלום. אתה תדבר כשאני פונה אליך. אז תודה רבה. תודה רבה. לא. לא. כשאני אגיד לך, אז אתה תגיד, תראו. תודה רבה לעוזר שלי היום, מידן, שהיה איתי ובעצם לא עשה הרבה חוץ מלהקריא את ההוראות הכנה. כמובן שאני רק הכנתי את השיקויים, כי זה רק Master of Potions יכול להכין. אז נתראה בקופסה הבאה, שזה יהיה באנבוקסינג הבא, בתקווה שגם נקבל את אחד מהקיטים האלה של השיקויים, ונוכל להכין עוד שיקויים כיפים ביחד. ביי ביי. תודה רבה.